שלום שמש! ראית אותי היום בבוקר? הייתי ער בזמן שזרחת, יפה וצהובה ועגולה. אני אוהב לדעת שהשמש נמצאת בדיוק במקום שבו היא צריכה להיות. בשביל זה, לפעמים אני מתעורר מוקדם, כדי לראות את הזריחה, לדעת שהכל בסדר. אז הכל בסדר, השמש זרחה, ובערב היא תשקע. אז יגיעו הכוכבים והירח, והכל יהיה בדיוק כמו ש... מה זה? זה עגול ולבן, בדיוק כמו ה... זה הירח! אוי, הירח נפל על החוף שלי, ועכשיו הוא לא יזרח יותר בלילה, ואז אני לא יודע מה אז, אבל זה בטוח לא טוב. עזרה, חכמודים, אני צריך עזרה. איפה חבריי החכמודים, הענקים המבריקים שהכל יודעים? בואו חכמודים, יש פה משהו לא מובן. גורי, הגענו, אנחנו כאן. חכמודים, משהו נורא קרה. מה קרה? הירח נפל מהשמיים. הירח נפל! אבל גורי, הירח לא יכול ליפול מהשמיים. באמת? אז מה זה? למה? מה? למה אתם צוחקים? הירח לא יזרח יותר ואתם צוחקים? אבל זה לא הירח. לא? אז איך קוראים לו? קוראים לזה צלחת מעופפת. צלחת מעופפת. מה זה צלחת מעופפת? זה משחק. זה צלחת מפלסטיק שילדים מעיפים זה לזה. אז היא... לא נפלה מהשמיים? לא! והירח? הוא עוד בשמיים? הוא יזרח כרגיל? כן! מזל! כבר נבהלתי כל כך. המעופפת הזאת ממש דומה לירח. אני חושב שישאר פה ואסתכל על השמיים עד שהירח יזרח. רק ליתר ביטחון. עוד לא זרח. עוד לא. אל תדאג, גורי, הוא עוד מעט יזרח. יופי, אני מחכה לו. ערב טוב, כולם לצאת מהמים. ילדים, בואו. הולכים הביתה. כבר מאוחר. סוגרים את הים. אנחנו צריכים ללכת. להתראות, גורי. להתראות, חכמודים. נתראה מחר, אחרי שהירח יזרח, ואז ישקע, ואז השמש תזרח, אז ניפגש. איפה הוא? תזרח כבר, ירח, איפה אתה?